אורטל כהן, צעירה חילונית, נסע באוטובוס בירושלים. אחד הנוסעים דרש ממנה לעבור למושב האחורי בגלל שהיא אישה. כשסרבה, היכו אותה בראשה. והיא ממש מקרה יחיד, הכתבה של מיכל פעילן. התיישבתי במושב, לדעתי משהו פה מספר 4-5 בשורה. ניגש אליי בחור חרדי ששאל אותי אם אני יכולה לעבור מקום. אורטל כהן עלתה בשבוע שעבר על אוטובוס בירושלים בדרכה הביתה מהעבודה. אבל מספר דקות לאחר שהחלה הנסיעה, נדרשה על ידי כמה מהנוסעים לעבור אל המושבים האחוריים, והיא סרבה. גבר שהתיישב מאחוריי נתן לי מכה על הראש. ואז כאילו פשוט הסתובבתי אליו ואמרתי לו מה זה צריך להיות, ואז הוא כזה ענה לי בזלזול ולעג שיש לו צרת כדי שאני אלחץ כי כביכול נגע בי. אורטל ביקשה מהנהג לעצור ולהזמין משטרה, ואז החלה מהומה גדולה של הנוסעים. באיזשהו שלב כבר התחלתי להרגיש מאוימת כי כל האוטובוס עליי, חלק אמרו לו תרד מהאוטובוס כי הזמין משטרה ושלא יהיו לך בעיות. אני הרגשתי מאוד מושפלת ומוקטנת. אנחנו רואות בדאגה עלייה במספר המקרים ובחומרה שלהם, החל מתלייה של שלטים בלתי חוקיים שקוראים לנשים לשבת מאחור, ועד למקרים של אלימות מילולית, או במקרה הזה לצערנו, אלימות פיזית. הדרת נשים במרחב הציבורי היא אינה חוקית. בג"ץ קבע כי אסור לדרוש מאף אישה לשבת בחלקו האחורי של האוטובוס. התלונה של אורטל נחקרת במשטרה, ובעזרת המרכז הרפורמי לדת ומדינה החליטה להגיש גם תביעה אזרחית נגד התוקף ונגד חברת האוטובוסים, כדי לסמן לנשים כמוה וגם לפוגעים שאסור לשתוק. הרגישה מאוד משפילה. כאילו, למה זה שעלה לפניי יכול להגיע הביתה עכשיו? ואני בגלל שמה, לא נולדתי עם הדבר הנכון בין הרגליים, לא יכולה להגיע הביתה? נוגה גמרן זכתה באחרונה בפיצוי של 72,000 שקלים בעקבות תביעה אזרחית שהגישה בסיוע שדולת הנשים מול חברת האוטובוסים קווים, לאחר שנהג האוטובוס סירב להעלות אותה לנסיעה רק בגלל שהיא אישה. מדינת ישראל חייבת לשנות דיסקט, לחדד נהלים, להגביר משמעותית את האכיפה ולוודא שנשמרת זכותן של נשים להיות נוכחות בכל מקום במרחב הציבורי. גם ב-2022 זה עדיין לא ברור שנשים זכאיות לדבר הפשוט הזה של לנסוע בתחבורה ציבורית. זה דורש חקיקה וענישה מחמירה, וכן, גם שאנשים ישלמו על זה ביוקר.